תומכת בבמה. לא, אני תומכת בשירות. לא, אני תומכת בשירות. לא, אל תקראו לבמה. לא, אל תקראו לבמה. רוצחת השקדה, רוצחת הנפש. אל תקראו לבמה. תודה רבה לך. בבקשה. תודה רבה. מה זה משנה את זה ילד הוא רצח? אם הוא אתיופי או לא אתיופי, מה זה משנה? תגיד לי אתה. מה זה משנה? ילד זה ילד. זה לא משנה איזה ילד. ולא משנה באיזה צבע הוא. אז איך אתה לא מתבייש לחפות על שוטר? איך? שרוצח ילד ירי בתוך הלב. זה רצח. זה רצח, נקודה. והחוק אומר מאסר עולם. אז מה זה משנה איזה ילד הוא רצח? תגיד לי אתה. תגיד לי, אתה עושה לי בראש, תענה. נו. אז למה לחפות? למה לחפות על רוצח? למה? את הילד אי אפשר להחזיר. את הילד לאבא אתה יכול להחזיר לו? אתה לא יכול להחזיר לו.